אני בסרטון חדש עם טויה כלבה ועם האחים שלי, נכון? היום משחקים רובלוקס. אז שיהיה לנו טוב, נכון? נכון. תקראו איך אני כותב ליה המלך. ליה, אתה רוצה ואפילו, צילום? כן, ואפילו עשיתי גם לאבא שלי עוד טעות, וזה ליה המלך רווח כהן. אבל אני רוצה שיקראו השם שלי כל הכבוד. הנה, ליה המלך, אתם רואים? איזה חמוד. אפילו פה אני קורא לזה ליה המלך, כי אני כזה. יש לאמא משתמשים. אשמעו חבר'ה, מאור עכשיו לא לידי. אז ככה עכשיו מאור לא לידי. אז שמעו. אז יש לאמא שתי משתמשים של רובלוקס, ואני עומד היום. אני היום הולך לעבוד על מאור. אז מאור, יאללה בוא, אני עכשיו מתחבר אליך. די ליה. מה זה? לא לעבוד עליי. סתם, זה עכשיו, נשמה. עכשיו תשמעו, זה מראה לי שאני חייב לעשות את זה, לא בא לי. או, מה זה? רגע, מה יש בהתחלה? עוד לא באתי לראות, אומייגאד. או קצת נתאמן שיהיה לי, שאני אהיה טוב. פרקום. יאללה, פרקום. מקודם זה היה AI. גם זה היה עכשיו זה גם AI. בוא עכשיו נתאמן. AI זה AI השבוע. עכשיו התאמנתי מספיק, אני לא טעיתי בשום דבר, לא נפלתי, אז יאללה. איך אני בכלום אני זה התחלה, נכון? לא, זה איי, באמת. איי, אבל אמיתי איי, זה גם באמת איי. שהיה מקודם? שמעו. מה לעזור? יש פה מגנט, או למה? אומייגאד, אחי, אומייגאד, אני פה למעלה. וואו, איזה נוף. יש את עולם 19? כן, וואו. ולא תאמינו באיזה עולם אני. איזה יש עולם? את עולם 19 ואני בעולם 4. איך אתה בעולם 4? נוב. ואני בעולם הראשון. נכון, בתות נורבה. אני יותר נוב ממך. קודם כל חשבתי במשחק הזה. עכשיו ניקח כסף. אחי, יש לי עוד? יש. אני חושב שזה יכול להעביר אותי. קצת מאני מזומני. יש לי כמו 1,000. באמת 1,000. חייב לי זה. מה אחי? מתישהו לפני שעדיין לא היה לי ערוץ, לא לי כל כך קשה לעבוד את השלב הזה שהיה. לא, אומייגאד, חבר, אחי, יש אולי, אומייגאד, AI, אחי, AI. לא, נו באמת, כי לא שמתי לב. אתם יודעים שבאייפון שאני
אני ב-18. אין מצב. בשלב 18. אין מצב. כן. אבל רק הכל נאפס לי. זה לא אמיתי. לא, אמיתי. איך הוא רגע, כמה כוכבים יש לי בכלל? לא, באייפון שלי, אחי. למה זה ככה תמיד? בוא נעצור פה. וואי. גלים, זה קל. מה קשה בזה? אני חושבת שזה רק להתחמם, כי... אתם ראיתם שאני לא קפצתי. ראיתם לו בום! ישר. עברתי. אוקיי. ביי. ביי. לא, באמת. אני חושבת שזה למה. אני קצת חושש. אבל לא עדיף. אומייגאד. איזה בן אדם. אני תכף עברתי שלב. אני עכשיו ב-65 ואני עכשיו להיות ב-66. תכף הייתי ב-66. 66. יש. מה? 6, 7. אבל הייתי אוקיי, יש. רק 38. תכתבו בתגובות רק 38. 38. אוקיי, אני קרוב אליך, מאור, אני סתם. אני רק בעולם. אני אהיה בעולם שני. יו. אני עכשיו ב-76. צ'פוינט. אתם יודעים איך מורה שלי אמר תראו איזה צ'פוינט כזה לקפוץ. מוסר אותה. יו. אחי, ראיתם את זה? אחי, ראיתם את זה? לא, למה זה תמיד ככה? אחי, אל תדאג מה, רואי, אתה תראה ביוטיוב הזה גם כל הסרטונים ממש שאתה... אוקיי. במקרה, אני בשלב 90. דקה, אתם יכולים לעזור לי. 91, אוקיי? אני רואה עכשיו את הניצחון. ואם טיפה זה בשלב 99? זה יהיה... אז זה עכשיו מגיע עכשיו, פה יהיה 100. הנה זה 100. הלו. נפסלתי. ביי. יש. לא בא לי שאני מות. שמעו, אני כולה רק התחלתי את המשחק ואני כבר הבאתי את הראשון. זה כי זה כל כך קל, לא נשמור. עכשיו, הנה שלב שני. ראונד. נפלתי. ראונד שני של המשחק. בכלל יש 9 דקות. שימו אחים, 9 דקות. אני כבר סיימתי את השלב הראשון. את העולם הראשון ב9 דקות. ועכשיו יהיה 10 דקות. אומייגאד, יש פה להבים. תראו, עכשיו זה עומד להיות יותר קשה.
אז זה אומר יותר אתגרי. וואו, איזה סלטה אדירה. אני פה בשמיים. למה עשיתי את זה, שט? מה? לא נכון. כי זה כיף. לא. יש! עברתי את זה. עברתי את זה. שטויות, חבר'ה. באתי למות ונתנו לי מכונית סופר דופר מלאה. תודה. הנה. עכשיו אני יודע. לא. יש לי אופנוע. פדום. יש פדום. לי אופנוע שיודעת לרחף. מה באמת? אמיתית. תראה לי. באתי לעשות ריסנד וזה נתן לי. באמת? אמיתית. באמת? תראה לי. גם לי זה ככה, תראי. אוי אוי אוי. אלה, מה אמרת? תן מהמשחק. זה האופנוע הזה? לא. לא, תנסה למות. אומייגאד, אני קיבלתי את זה. אני קיבלתי את זה. אני מודה שקיבלתי את זה. כמה זה עולה? אני עף לי. תסתכל. לא, רציתי למות, רציתי. לא יודע. לא יודע. אני חושב שיש לך באג. יש לך מכונית הרבה יותר טובה מזה? אומייגאד, תסתכל. המכונית עולה רובקס. יש. סגנו מכונית שעולה רובקס. תסתכלו. זה, לנו אין רובקס. ואתה רוצה להגיד, איך השגתם את הדבר המטורף הזה? אבל הם ראו. אומייגאד, אני פשוט מדלג על כל הסרטים, אחי, וואט הסיגמה. זה היה באג, אחי. מודי שמצאתי את זה, מה? לצאת את המשחק הזה בקלות. ולהגיע לנו 19 אתם חייבים לעבור, נכון? נראיתי גייס שנה. ותוצאו נכנסים ל-19. פלום. איזה מקצוען. אוקיי, עכשיו מכונית שלי צריכה זהירות. למרות שזה מכונית טובה. בטעות כזה אני הלכתי לצד השני שלו, שאני לא חייבתי ללכת. למה קודם זה היה קשה? מכונית שלי מהירה. עכשיו זה קל. וואי, אני יכול לעוף, לעוף. זה עושה לי זמרמורת בגוף. שאני קצת תהיה... איך אתם אומרים? תסתכלו, יש פה עיר נטוש. אחי. יאללה. פה... אני מנסה להגיע... מה? זה פשוט AI, זה לא אמיתי. זה AI, אחי. ראיתם, נכון? ראיתם. וואו, איזה מהירות יש לי. אין לך צט ואתה... אומייגאד, דילגתי על כמה שלבים דילגתי על כמה שלבים בגלל מהירות. צ'ט, אני מפחד. למה? אומייגאד, אני בשלב סיום. איזה עולם אתה? עשיתי באג ליטרלי. אני צ'יטר. אני עברתי לשלב של משהו. זה באג. לא, אתה יכול לבדוק כמה שלבים יש פה. רגע, מה איזה באג. 19. אחי, אל תגידו לי. לא. המכונית שלי. איך שרדתי את זה? המכונית שלי נפטרה. למה? אתה יצאת מהמשחק? לא, איך הוא? לא, אחי, אני בוכה. לא, גם שלי נפטרה. יש. שני? אני יודע למה. בכלל זה מכונית AI. לא, אם כבר עברתם עולם, זאת אומרת שזה נתאים לך. זה דבר. אומייגאד. איזה שלב קשה, נכון רועי? אבל השגתי עוד דבר שאני יודע לקפוץ. איך? השגתי משהו. אבל איך? השגתי משהו חינם. אוקיי, אחי. בסוף הסרטון אני מחק מהחוק.
מרוסה. יש סיכויים שאני בקבוצה. טוב, למה מתי שאני מקפיץ, זה פשוט עושה... יש! אומייגאד, אני ליטרלי דילגתי על מבוך. אני דילגתי מקפיץ פה את זה על דבר גבוה. באמת? על להיות יכול על דבר ארוך. זה... רגע. אבל למה... רגע, שנייה תקפוץ. ו... אומי... אולי. אולי, לבריאות, כפרה. איך קפצתי. לא, מתתי. הרגתי את עצמי. מה יש לי? אחי. אז רוני. לא! נו באמת. רגע, אני שכחתי. איך קפצתי על הצד? בוא נקנה. קפצתי על הצד וכלום לא קרה לי. בוא נקנה. חבר'ה, אז קפצתי על הצד וכלום לא קרה. נקנה, אוי, התחלתי לקנות את זה. לא, אין לי מספיק. למה? הנה. אומייגאד, למה אני תינוק, אחי? אני תינוק בתוך בימבה. אחי, למה אני תינוק? לא! אני תינוק כי אני רוכב על בימבה. זה כזה מזכיר לי שהייתי קטן וכולם צחקו עליי בגן. כחול. אומייגאד, מה עשיתי הרגע? ראיתם? כחול. עוד פעם זה... לא, בשום כל אמר בוטטו. לא, נו באמת. יש פרדתי את זה. עברתי שלב, אני לא מאמין. לא, דילגתי שלב. שזו נדלגת שלב. רגע, אני יכול לדלג על קירות. אני יכול לדלג על עצמך. דילגתי על מבוך. נו, נכון. דילגתי על שלבי מבוך. נו, ככה. אני שלב 91. ב-17 דקות אני ב-61 עד שבעולם 2. איך קפצתי? אומייגאד, הנה אני רואה את הסיום. איפה רואים את הדקות, אלי? איפה רואים את הדקות? הנה פה למעלה. אתה ב-74. איפה הדקות? רואים למטה. לא, הנה. רק לי. 3 דקות. אני 3 דקות בעולם השני. לא, רק לי. נראה לי שהייתי ב2 דקות בעולם 2. אחי, what a see. אני 4 דקות, ואני 81% בעולם 2. אני עכשיו בשלב 3, ועכשיו... לא, אני לא בא לי לשלם רובק, כי אין לי רובק. הקפיץ שלי היקר עומד במלחמה. תנו לי אבל לדלג. יש! קפיצי חזר אליי, אני לא יודע. יש לי 2 סיבובים בגלגל. 5. יש! אני יכול לעבור עד שלב שקשה לי. יש לי 2 כאלו, חרבונה. איך גדלה? כלום! תסתכלו, אני עם האופנוע שלי. פשוט. אומייגאד, יש פה הרבה עולמות. הכל. אני יכול יש עוד עולם בחופש הקטן. אומייגאד, הלכתי לעולם סופר דופר מגה קשה. זה עולם סופי וזה פתוח לי. לא, זה כזה עולם 3. לא, זה לא. זה לא עולם האחרון, אחי. מה זה העולם הזה? סיימתי את עולם 19. קודם תעשה ריספון. נראה שאני יודע מה זה אימונים. טוב, מקווה מה עכשיו בקשר עכשיו אימונים, אחי? לא, זה לא נותן לי לצאת מהעולם הזה. יש לי רעיון. לא. כן, טוב. נענה בחננה. אני איכשהו יצאתי כי אני יוטיובר, אוקיי? אני לא מאמין דקה. ואני כן מאמין, כי אתה רואה שאתה כבר לא? שט. אתה יודע מה, אני פשוט אעשה את זה, זה כל כך קל. מה? מה אתה שמת לי? למה זה קל, אחי? תסתכל. שמע, אני יודע. תצא ואז תחזור.
לא, דווקא אני נהנה בשלב הזה. איזה רקטה. אתה בטוח שאתה רוצה עוד להתאמן כי אני לא, לא, כי לא. אני אעקוף אותך, כי אנחנו בתחרות. לא, אנחנו לא בתחרות. סתם. כי גם מי אמר שאנחנו... סכין! אבל כן, אני אגיע לא! לשלב יותר טוב. אימא'לה, אומייגאד, הקפיץ. למה אני תמיד נופל בשלב שמע, הארור הזה? בקפיץ הזה, מישהו נפל, אוקיי? ואני בקפיץ, אני הגעתי לצ'מפיון. לא. הקפיץ הוא מלך. הוא הקפיץ אותי לצ'מפיון. לא, איך קפצתי? איזה מלך הוא. לא. פיו. אני 2 דקות במשחק, אני 2 דקות בשלב הזה. תקוחים. ואתם אוקיי, עושים אני רק ראיתי כמה כי חלילה. פשוט בזבזתי כמה בום! על לצאת מה. רוצים שאתם כל הזמן רואים שאני פסל. נגעתי. אז ככה ככה, נגעתי ולא הפסילו אותי. אז ככה, במקום שאתם רואים אותי נשבר כמו עוגיה, אז ככה אני אדופ, שמעו חבר'ה, אני רק רציתי להגיד לכם שקרה דבר מצחיק. אתם רואים פה את הפצצה, אז ככה אני התפוצצתי, אז כזה בדיוק פה נפלתי, פה. איפה? פה. אל תדאגו, אתם אולי לא תראו, כי אני כזה בשלב הזה אני עצרתי. יופי, היה צ'מפיינג במים. כן, ליטרלי היה צ'מפיינג. חבר'ה, אני רואה את השלב האחרון של העולם 3. לא. התקדמתי כל כך זה. במקום שאני אמות וזה, אז אני נתנתי לכם. עולם 4. תשמעו, עולם 4. עולם 4? לא. אתה מחכה לי? עולם 4 מתחילים. למה את כל כך טוב במשחק הזה? אני כבר בעולם 4. איפה שמאור? בעולם 4. אמר לא בעולם 4. כן, הוא... פיצה. כי הוא אמר לי, אימא'לה. סמלה. איך שאת זה. לא, טרמפולינות קופצות. אבל תצא ואז תחזור, כי אין לי כוח, די. בא לי לראות לך את הנפש. לא, כנראה, אני לא יודעת. 90%, 92. איך נפלתי על גלשן? נפלתי על הגלשן. מה? פיו. הרגע קפצתי. אני חושב שזה יחזיר אותך לשלב הראשון, כי זה אימונים לפני השלב הראשון. לפני שמסיימים את השלב הראשון. לא! איך? כן! אני עכשיו בעולם 4, אבל כן אני ב-15, עכשיו 17. אתם רואים, בסדר. בסדר גמור, אחי. לא, הוא החסר את וואי! איזה מצחיק. זה. מצחיק. אתה תראה, אוקיי? מה זה העולם הזה? עולם 4. סקייט פארק. אבל כן, אתה יודע שגם אתה יכול לעבור. כי כזה לא שמתי לב. סקייט פארק, כולו לעצמי. אבל למה אתה פשוט לא עובר שלב? למה... ככה, כי בית קטננו בסקייט פארק. אבל זה רק... אבל כן זה רק שאתה תתאמן, זה לא משחק. למה זה כל כך מהיר, אחי? היי. זה דבר... מה? יו. אח שלי הגיבור. וואי. קשה. יו. לא, אני עובר, די, אין לי כוח. לא. אחרי זה סתם. סקאמר. איזה באג, אחי.
מטורף. מה? אמרנו באמת. אלוהים ישמור. יואו. למה זה כל כך קשה השלב הזה? שמעוני. רגע. יש פה יותר לי צ'אט. אני יכול לדבר לא. אני חייב... נו, איך קוראים לזה דבר? חייב דבר יותר נוח. לא. ראיתם מה... קיון. יש! וואה, יש כדור. למה זה גרוע כדור תותח הזה? אני חייב גם לקפוץ, אחי. מה זה? זה רק מבזבז את הזמן. לא! אוקיי, זה טרמפולין. נו, יש. כל כבוד. איי. אבל עכשיו, יש לי פה מתנה. אוקיי, אני יכול... ספיד. אלא, קיבלתי ליחוף. וואי, תכף היה לי 1%, אחי. איי מלא, זה קרוב. לא. למה אני תמיד מת? לא העולם הכי קשה. לא העולם הכי קשה, לא העולם הכי... לא. זה מטורף. למה זה כל כך קשה לו לעבור את השלב הכי קל שיש בכל מדינת ישראל? לא אתה. היה מישהו שאתה תראה אומייגאד, אני פשוט דלגתי על השלב הזה. לא, נגמר לקרוקודיל, לא, נגמר לי. הקרוקודיל. נגמר לך הקרוקודיל. וואו. אומייגאד. למה אני כל כך טוב במשחק הזה, אבל כן הרבה זמן מתפסל. עכשיו אני 5 ועוד כמה זמן, פה איזה תעלול אחר. לא, עכשיו זה לא עובד, אחי, עוד סיגמה. למה קודם זה עבד? וזה לא עובד. אלוהים ישמור. גם איך משיגים גביעים? וואי, אימא'לה. איך הלכתי לה בדרך? לא. וואי. אני פשוט לא יכול לדלג. אוקיי, עכשיו אני חייב. לא, אני. רגע, מה זה? הלכתי לשלב ראשון, אחי. אני פשוט יכול להשתגר. יכול להשתגר לעולמים. וואי, הנה, סיום. אני בעולם 4. אני לא בעולם 3. אני בעולם 4. לא לצעוק. אני בעולם 4. הנה. הנה. 4. הנה. עכשיו עולם 4. אין סיכויים שאני מתחילה הכל מההתחלה. אני אוהב סכין. תתפללו. למה? כי הוא מתרכז, הוא מסתכל בסכין. Che comico corazón. לא. הנה, 80. אני יורד. רגע, מה? איזה באג, אחי.
אני מתתי, אוקיי? תראו את זה, זה מצחיק. יוצ'וק! אוקיי. משחק איתם, באוזניים. לא בגיל הנכון. למה? יש אחר. מה מגד אחי? סיימתי את הסיומת. עולם חמישי. אולי עכשיו אני אקדם? רגע, אולי עכשיו אני אקדם? או עכשיו אני אעשה סבב אחר, אז אני החלטתי, אז יהיה, אז עוד עולם. רגע, זה עולם רביעי, עוד עולם. מה? בוא נצ'קר כזה. הנה, עולם חמישי. עולם עכשיו חמישי. מה, למדת? הלכנו לעולם חמישי. את רואה? אנחנו בעולם חמישי. בוא נתחיל. השלב הכי נורא, אני מדלג עליו, כי עדיין אתם רואים שיש לי לעבור. יואו, ראיתם את זה? זה ספינים, אחי. אוקיי, אחד. מתפלל. יואו, אותו הדבר. אני חייב לקפוץ. מה אני רואה? קווי הראשון. מה זה? וכמה כוכבים? חצפנים. כשלב חמיין. יאללה, תתחיל לעבוד, הלו. הלו. אתה אומר לי לעבוד ואתה לא עובד. תעבוד מהר גם. אז אם שאתם מנהלים, תעשו לייק ואז יאללה ביי. ואז גם את הפעמון.